אותו, הקהילה בבאר שבע יהיה לה כוח, שילדים ייהנו וההורים ילכו לבזבז. אני רוצה לומר דבר, כשהוא שכנע אותי בעניין הזה, נכון? אמרתי ישר, אם זה כך, כולנו צריכים להרים יד. אם הוא נותן שירות לילדים, שירות לאזרח, ולא רק מסחרי, לא רק עוגן כלכלי, אלא עוגן חברתי, לכן צריך לתת לו את כל הכבוד. אבל כשרואים את האדריכלות גם פה, ואת ההשקעה, רצינו לרמוז שאנחנו בעצם, המרכז התפעולי שלנו, לא הופך מפה. אלא הוא פיתוק כמוך, נראה טוב, מושך, אבל לא מכניס כסף, אלא רק מוציא. שאלה לי לה, בהצלחה, תמיד אנחנו נמצא. תודה רבה לכולם, למר חלפון, מוריס שעושה רבות, לגברת סרוסי, משרד הבריאות שעמדה על שלה, לצביק העלו של עיתונאי, למנכ״ל ולכל הצוות שלנו ברווחה שעושה ימים ולילות למען המטופלים, והחשוב ביותר, להאיר את היום למרכז יום המטופלים. כל טוב. תודה רבה גם בזום ששותף איתנו. אני מתכבדת להזמין את היושב ראש של אגודת עם, שותף אמיתי לדרך, להפעלה, לקידום של הפרויקטים, מר מוריס חלפון. תודה רבה. אני רק רוצה להוסיף כמה מילים, מילות תודה והערה אחת. אני חושב שמה שאנחנו עושים היום הוא המשך ישיר לתפיסה החדשה בבאר שבע שהכל צריך להיות פרפקט. מהשורה הראשונה, הכי טוב שיש, ואין פחות מזה. ועל זה מגיע תודה רבה לעיריית באר שבע שלקחה לעצמה את הפרויקט והריצה אותו. אני רוצה להודות לגברת ריבה מושכל, שהרבה יותר מאשר אנחנו רוצים ממנה דברים, היא רוצה לתת. והיא זו שדוחפת ונותנת ומעודדת ואומרת קדימה רק תעשו. תודה רבה לביטוח הלאומי שמלווה אותנו הרבה מאוד זמן בשנים האחרונות ועושים דברים נפלאים. וכמובן תודה לאסתר ולרב גדי מזוז, לאסתר ולצוות שלה שבלעדיהם אנחנו לא היינו עושים את כל הדברים האלה. אני גם רוצה להודות לקניון, למר אלי להב ולמנכ״ל שכבר הזמנתי ואמרו שהבטיחו לבוא לבקר אצלנו באגודת עמי, אלי והצוות שלו, ויראו את מה שאנחנו באמת עושים ומה הולך להיות, ואני מקווה שנוכל להיעזר בהם. אני מודה לכל אלה שבאו, תודה רבה, נמשיך לעשות לטובת הילדים שלנו, ותודה ותודה. כמו שנאמר, קרן שלם והמוסד לביטוח לאומי שותפים בבנייה של הפרויקט. מי שמפעיל אותו, מי שמממן את ההפעלה השוטפת של האוכלוסייה, זה בעיקר משרד הרווחה והשתתפות עיריית באר שבע. אני מכבדת להזמין את הגברת כוכבה סרוסי, מרכזת התחום של המוגבלויות באגף למוגבלות שכלית התפתחותית, שמייצגת את משרד הרווחה, שותף אמיתי בהפעלה של כל המסגרות שלנו בתחום של הפעילות. בבקשה. ראש העיר לא נמצא, אבל אני באמת רוצה להגיד תודה גם לו וגם לכם על זה שאתם בהחלט יוזמים ומובילים את כל הנושא הזה של הילדים עם הצרכים המיוחדים. אני מאמינה שלא בכל היישובים זה קיים, אבל אנחנו מרגישים אתכם כפעילים לאורך כל התערוכה או כל הישיבות שהיו לנו. גם הרב גדי מזוז היה פעיל וישבנו והתווכחנו איך לעשות ומה לעשות מבחינת דברים. אז למרות שאין לנו ידע אדריכלי, אבל תמיד ראינו את טובת הילדים מול העיניים, הילדים, החניכים ובכלל האוכלוסייה עם הצרכים. אני רוצה להגיד תודה רבה לגברת אסתר אמר ולמירי בן זיק, שלנו, שזה משהו שמאוד מרגש. את אומרת שאנחנו שותף פעיל, אבל אם אתם לא הייתם מובילים את המושכות, אני חושבת שאנחנו איתכם לאורך כל הדרך, אבל העבודה שלכם, הריצות שלכם, הדאגה שלכם, פשוט משהו ממש חיובי.
אני רוצה להודות גם לשאר השותפים, לקרן שלם ולביטוח לאומי, אבל אני כן מציינת שמשרד הרווחה מממן ברובו את הפרויקט עצמו, וחייבים לקחת את זה, אגב, את ההפעלה השוטפת, נכון, וחייבים להזכיר את זה, כי הרבה פעמים משרד הרווחה ככה נמצא אי שם בפינה, ויש לנו חלק ככה משמעותי. נדב, תודה רבה. מצטערת על אותם רגעים שככה כעסנו והתנגחנו. החשיבות העיקרית, אני באמת, אני רוצה להגיד שהחלק, התהליך, כל התהליך של העבודה לאורך כל השנה, הייתה עבודה מאוד משמעותית. אדווה ליפתה, אדווה אהודה גם יהיה ליפתה חלק מהתהליך. אני נכנסתי בסופו של דבר בעקבות לידה, והחשיבות וההיכרות של הקולגות לאורך כל התהליך הייתה מאוד מעניינת. אבל הדבר העיקרי שאני רוצה להגיד שמבחינתי הייתה בתערוכה או בכלל בכל התהליך עצמו, זה העלאת המודעות לאוכלוסייה שלנו. אני חושבת שעד היום, אם ככה אנדרמן קצת, אנחנו עוד נעבוד על הדברים, אבל עד עכשיו אם די ניסינו להחביא את האוכלוסייה ולא לתת להם מענים, או אני מדברת על לפני שנים, היום אנחנו מנסים לחשוף את האוכלוסייה שלנו, לגרות אותם, לתת להם את מקסימום המענים והצרכים, ולתת להם איכות חיים טובה וגבוהה יותר מאשר שלנו, כי יש לנו אחריות כלפיהם. ואני באמת רוצה לסיים ולהגיד לראש העיר שלא נמצא פה ולגדי מזוז, כמו שאתה מנסה לשים את העיר באר שבע על המפה, אני רוצה שאנחנו ובאר שבע תהיה מודלינג לכל הארץ עם הפרויקט המיוחד הזה. אנחנו אמנם מקימים את המרכז למשפחה, שעוד חודש יש את הפתיחה שלו, שהוא מודל חדש בארץ, שזה משהו שישמש כמרכז ארצי, אבל אני ממש מקווה שהמודל הזה יהווה באמת איזושהי פריצת דרך לכל המודלים בארץ, ואני מאחלת לכולנו הרבה הרבה הצלחה, ולמשפחות היקרות שאנחנו כאן בעיקר בשבילכם, בעיקר בשביל לעזור ולהקל עליכם את ההתמודדות היום יומית שיש לכם עם הילדים היקרים. אז שיהיה לנו הרבה הצלחה. לפני שאני מזמינה את הזוכים, לפני, אני רוצה להזמין את אייל דאורוקר מאגודת עמי לשיר לנו שיר. בבקשה, אייל. מוכן, הכל מסודר, בבקשה. איזה שיר אתה הולך לשיר לנו? חלומות. התחלנו עם חלומות, אנחנו גם נגשים אותם ביחד. בבקשה, אייל.
של אתמול שעל ארון עיר אדום לא יפו כל החושב לחבור שכדי להדגים את זה, אני לא אשתמש בכל מיני מילים מפוצצות של אדריכלים, אני פשוט אשתמש בשני אירועים שמבחינתנו היו אירועים מכוננים. ואני חושב שמסבירים את הפרויקט, או יותר נכון את נקודת המבט שלנו, טוב מכל הסבר אחר. האירוע הראשון היה הסיור שענת אשתי ושותפתי השתתפה בו, אחר מכן נפגשנו ודיברנו. אני עדיין זוכר את הפנים של ענת שהיא חוזרת מהסיור ומסבירה לנו מה היא ראתה, ואני מבין שחלק גדול מהנוכחים פה זו שגרת יומם, אבל זו לא שגרת יומנו. וענת חזרה מהסיור הזה, אני לא יכול לחשוב על מילה יותר טובה מנרעשת. והיא חזרה נרעשת, ואחרי שהיא העבירה לנו גם את המסקנות הטכניות, אבל הרבה מאוד מסקנות, ואני לא משתמש בדרך כלל במילים כאלה, אבל אני אשתמש כעת מסקנות רגשיות, אם אפשר להגיד דבר כזה. היא אמרה מילה אחת שעדיין אני זוכר, והיא אמרה, יש לנו שליחות. וזה היה האירוע הראשון. והאירוע השני שהתרחש למיטב זיכרוני חודש, חודשיים אחרי זה, היה פגישה של ענת עם ענת. והלכנו לחדד שם כל מיני פרטים ולהבין דברים שלא הבנו מספיק, וענת שוב חזרה, אני מצטער על הקלישאה, אבל נרעשת. ומה שהיא הבינה בשלב הזה, שהלקוחות שלנו זה לא רק החניכים, הלקוחות שלנו זה גם הצוות המטפל שעושה עבודת קודש, וכנראה צריך אותנו לא פחות ממה שהחניכים צריכים אותנו. ואני חושב ששני הדברים האלה, בלי להיסחף למטריה האדריכלית שהשתמשנו בה, כי אלה בעצם כלים מקצועיים שאנחנו אמונים עליהם ואמורים לספק צרכים, אז בלי להיכנס לזה, אני חושב שפגשנו בכמה הזדמנויות הרבה אנשים שכדאי להסתכל להם בעיניים, ולפעמים זה גורר גם לחלוחית בעיניים שלנו. זה מצבים שאנחנו לא מורגלים בהם, ואחרי 7 חודשים ארוכים אני חושב שאנחנו עומדים במקום מאוד קרוב לנקודת ההתחלה. אם ענת חזרה ואמרה מהסיור הראשון שיש לנו שליחות, אני חושב שהיום אנחנו נותרנו עם אותה שליחות, אנחנו רק קצת יותר קרובים כדי לפרוע את השטר. ואני מקווה שנעשה את זה. תודה. ולקראת סיום, אני מרגישה חובה להזכיר שמות של כמה נשים שהיו שותפים איתנו לאורך כל המסע הזה. זה היה מסע, שלב א' של המסע, כי המסע רק התחיל. הוא ימשיך, וכמו שריבה אמרה, הוא נמצא בנקודת אל חזור. אנחנו כבר יצאנו לדרך, רכבת נוסעת. מה שבטוח, לפני כמה זמן חשבנו שאולי לא נצליח. אז אני רוצה להגיד תודה למירי בן זיקרי, מנהלת המחלקה לשיקום. אנחנו צריכים לחשוב עליו, בדיוק כמו שאומר האוכלוסייה.
ואם אנחנו נהיה רגישים אליכם, אתם תהיו רגישים לאוכלוסייה שלנו. אם נהיה רגישים אליכם ולאוכלוסייה, אנחנו רגישים גם להורים שלהם. ולאנשי המקצוע בכלל, אז ענת ולכל הצוות המקדים שלה, שהייתה לך את הסבלנות, לקבל את כל האדריכלים שבאו ועלו לרגל ללמוד, להתרשם, להיחשף לאוכלוסייה, אז תודה לך, את מדהימה ותמשיכי. ריבה אמרה לו כדאי לך, הביאה אותו אליי, אני הלכתי יחד איתו לאבי וורצמן ואבי חימם אותך קצת לטובה ומשם התחלנו. אז היו הרבה מכשולים בדרך והיו גם מחזבות והיה כמעט כמעט הכל ירד לטמיון, אבל הנה אנחנו כאן ויצאנו לדרך. אז תודה לך ותודה לרעייתך המדהימה. תודה לגברת נועה גרסיארו, מנהלת ממחלקת האירועים של אגף של עיריית באר שבע, שיחד איתה כל אירוע הוא מתוקתק ברמה שרק הם יודעים לעשות. אז תודה לנועה ולכל הצוות שלנו. לגברת אביבית ויצמן, היא נמצאת פה. היא פה, היא יש עוד אירוע, היא הרפרנטית שלנו, של הקניון, היא הסמנכ"לית מוגדרת, וברגע שדיברנו איתה היא רק פתחה את הלב, פתחה את העיניים ואמרה, אנחנו כאן, מה שתרצו. אני חושבת שאלי הוכיח את זה עכשיו, ובאמת תודה לך אלי וכל הצוות. אנשי אגף ההנדסה לדימיטרי ולאדריכלית יוספה, שהם לא יכלו להיות כאן, כי אומרים לי עוד איזה הרבה אנשים בחו"ל, ומי שלא בחו"ל אז בחופשה, אבל הם איתם עליו כל הדרך. לאגודת עמי, שבעצם מוריץ וכל הצוות. ואחרונה חביבה, אני מקווה שלא פספסתי אף אחד, ליפעת פינטו כהנה, איפה היא? יפעת פינטו כהנה, עובדת קנטונת, חמודונת, אבל היא בעצם הרוח החיה, היא מרכזת פרויקטים בתחום של אוכלוסיית השיקום, גם בתחום של הפיגור, גם השיקום וגם האוטיזם. דרכה, יחד, כהנה ואלמירי, אנחנו מצליחים לקדם ולשים את האוכלוסייה הזאת, כמו שאמר קוקי, על המפה של העיר באר שבע. אני רוצה להגיד לכם תודה, אחת עוד תישאר פה כמה ימים, יש שם קיבוץ קרקע מוזמנים ואנחנו מלמדים את אותה אלי ונמשיך לעשות הרבה דברים נכים ביחד בעיר באר שבע. תודה.